היא לא מאמינה שאני כל פעם נופלת לשטויות האלה. טוב, אז מסתבר שזה מה שהמגניבים עושים היום, אז אני חייבת לנסות גם. מסתבר שהטרנד הוא לקחת את הספרי הזה, שהוא ממלא קרחות בשיער, ולרסס אותו על הפנים על הרס. זה על הפה שלי. האמת שיש איזה קטע, זה לא יורד לי מהיד. בוא ניקח רק דף שלא נתלכלך. אני אקרא גם לליאור שיעזור לי. ליאור! בוא רגע, תבואו רק עם דף וזה. יאללה, בואו נתחיל. מה אני צריך לעשות? תכסה לי פשוט את המצח, סבבה? ישר את רוצה? לא כזה ישר, אתה יודע מה? טוב, בוא נעשה את זה. וואי, ליה. טוב, יאללה, 3, 2. למה אתה עושה לי את זה כאילו אני... איזה... טוב, יאללה. איך יצא? לא פגע בכלל. מה? אני מרגישה רטוב בעיניים, מה אתה סתם אומר? וואו. תודה. תודה. וואו. תביא את המראה. קרוב את המראה. למה אתה חושב שאני רואה משהו? אוקיי. יחס? זה יכול להיות כאחה של לוק מעושן ויפה. קטור שצריך הרבה יותר שחור. זה שורף. אני לא ממליצה לשים את זה בעיניים. אתה בטוח? נראה לי זה המס הכנסה שלי? תגידי לי, מה יש לך? בסדר. יאללה, בוא נסתיר לך את הגבה. מה אתה עושה? וואו. תודה. יש לך חור. יש לי חור בפנים. רגע, נעשה את זה מהרחוק. תפסיק, תן לי רגע לעשות את העבודת אומנות שלי. אוקיי, זה מסתדר, חברים, זה מסתדר. היא לא מאמינה שאני כל פעם נופלת לשטויות האלה. שום דבר לא השתנה. אני אחזור רגע, אני אנקה את זה, ואני אחזור אליהם גבה פחות שחורה. מה זה הזה? לא, אבל זה לא נראה טוב. את רוצה שאני אעשה לך? שאני אעסס לך? טוב, יאללה, אני מורידה, עד שיצא לי יפה. יאללה, מההתחלה, למה אני לא מרוצה ממה שזה עשה. כל הקונצילר, כל המייקאפ, הכל הלך לי. בוא תרסס לי על הפרצוף, נו מה. תגיד לי מה, אתה שוגע זה באף שלי. יופי, זהו, תעצור, אני רוצה להסתכל. האמת, שליאור, אתה עושה עבודה טובה, ואני רוצה קצת יותר שחור בעין. כפרה עליך, לאן? הצלחתי? האמת שאפשר לעשות מזה משהו, אתה יכול... אתה משוחרר. רגע, בוא נעשה צד שני. אתה רוצה לעשות לי גם צד שני? טוב, נו... לא. סטייל, מה יש לך? אתה... תראה, אני הבנתי שאני הולכת למות מתישהו בכל האתגרים האלה. אז אני לא... טוב, עד כאן זה נחמד חוץ מהאף. נוריד את האף. וואי, אלוהים שיעזור לי. תראו מה אני עושה, חבר'ה, תעשו לי לייק ועוקב אם עדיין לא עקבתם. אני משתמשת בפלטה הזאת של אשלי וקסמן, באהבת חיי, כן, אבל אני אף פעם לא הסתדרתי עם הרצף של השמות משפחה. אז יאללה, אני מתחילה לקבע, או יותר נכון לחזק שחור בעיניים שלי. מה זה השחרת הזאת? וואי, זה נראה רע. פחות. אני אוכיח לכם כמה אני יצירתית, הבנתם? אני התחלתי מההתחלה, אבל אנחנו לא מוותרים עד שזה יצא מושלם. הבנתם אותי? איך אני מוצאת את עצמי בשטויות האלה? די כבר, שמעון! מה שיצא, אני מרוצה. לא משנה מה יקרה, אני אעשה מזה לוק, אוקיי? אין לי כוח להוריד יותר. אוקיי, זה נראה מושלם. זאת התוצאה הסופית אחרי פעם שלישית לפחות שאני עושה את זה. הגיע הזמן קצת לעשות צלליות, אז אני משתמשת עם אותה פלטה של אהבת חיי בקצרה. אני שמה צללית, ואני עושה מין היילור כזה. עכשיו אני מקבעת עם צללית שחורה. טוב, ככה זה נראה אחרי שקיבלתי עם צללית שחורה, אני אשים גם במטה שלי טיפה שחור. תכתבו לי כאן בתגובות איזה שאלה שהייתם רוצות לדעת, ואני אענה על אחת מהן בסרטון הבא. תחמתי את העיניים שלי עם עיפרון סגול של פלורמר, אני מתה עליו, ועכשיו נעבור לחלק הכי יפה והכי מדהים, שזה השימר.
בזווית הפנימית של העין שמתי שימר שהוא סגלגל כזה מושלם, שימו לב, תראו איזה מושלם זה. כמה שיותר שימר ככה יותר טוב. אני מתה על הלוק הזה, אומייגאד. באמצע העין אני שמה עוד שימר מושלם. וואו, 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 וואו. אני מדגישה טיפה את השחור כי מרגיש לי שהוא טיפה עושה ככה בקטנה. עכשיו אני עוברת לחלק הכי מושלם פה. עכשיו את ההיילור שלנו אני שמה ממש כאן. נותנת קונטרסט מאוד מאוד יפה בין השחור לסגול. גולשת, גולשת, גולשת. טיפונת שימר כאן. באמת אני מוכנה למסיבת טכנו, לא יודעת מה איתכם. עכשיו אני תופמת את השפתיים עם העיפרון האהוב עליי של פופה, גוון 017, גוון ניודי מושלם, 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 מושלם. הסיבה שאני תופמת את השפתיים עם עיפרון ניוד זה בשביל לתת יותר דגש על העיניים ולא לקחת את הפוקוס גם לשפתיים, גם לעיניים. אני אטשטש טיפונת את הגבולות. מהמם. זהו, נראה לי סיימתי עם הלוק, אני אוסיף רק מסקרוש. מסקרה אהובה עליי של לוריאל פריז, הפנורמה. עכשיו אני מדגישה את הנקודות השחורות האלה עם הטוש לגבות הזה של ניקס. שיהיה לי מעברים הרבה יותר חדים ויפים. וואו, זה חד משמעית הוסיף לי המון. הסיבה שהצללית השחורה שלי לא נתפסה כאן, כי פשוט לא היה לי בסיס מתחת. זאת אומרת, אם היה לי עכשיו קונסילר או מייקאפ, כנראה שהצללית היא הייתה נתפסת כמו שצריך. נכון יפה? תראי? אהבנו? טוב, אני מתה על הלוק הזה, אל תנסו אותו בבית. מסוכן, אם אתם תכניסו את זה לעיניים זה גז, אוקיי חבר'ה, זה גז. ותרשמו לי כאן בתגובות מה אתם חושבים על הלוק. וזהו, ואל תשכחו לעשות לי לייק ועוקב. יאללה, נתראה בסרטון הבא.